אתה יצאת לבדוק משחק לילדים שאולי יפתור סוף סוף את הדילמה בין אהבתם לטכנולוגיה ובין הדרישה של ההורים שיצאו קצת לשחק ברחוב, אז בוא נראה. כן. כולם הדביקו מכשירים? יש שאלות? משתמשים בכפתור הכחול העליון, שהוא למטרת ירי, ובכפתור בורר במרכז, שמוביל אתכם ימינה, שמאלה. תשכחו מהפלייסטיישן או מהווי, עכשיו משחק הוידאו הוא אמיתי לגמרי. סוג של מחבו, נפעל לשייך את זה הרבה מאוד קטגוריות של משחקים. במקום לשחק גם מחשב בבית, אז בית המשחק הזה מוציא אותך החוצה. כדי לשחק דרוש לא רק כושר גופני סביר, אלא גם יכולת לתכנון אסטרטגיה. אפילו מקבלים הזדמנות טובה להכיר את העיר. אז הוא ילך לדיזינגוף. מה זה יכול כנראה מכאן? אז אני אומר, בואו נעשה, ניקח מפה מהד קווטרס. אוקיי. דרך התערוכה. אבל צריך להיזהר מהמוקש פה. חוקי המשחק הם מאוד פשוטים. קבוצת הטובים נגד קבוצת הרעים שרוצה לגנוב כסף, או אם תרצו, שילוב של תופסת, מחבואים, ושוטרים נגד גנבים, גרסת שנות ה-2000. בוא נסתכל. הטלפון הנייד משמש מכשיר ניווט מבוסס על GPS, ובאמצעות הכפתורים השונים אפשר לאתר את הרעים ואפילו להשמיד אותם, הכל כמובן בכאילו. ביומיים הקרובים יהפוך נמל תל אביב לזירת משחקי רחוב ביוזמת סלקום. עכשיו גם אנחנו מצטרפים לבלגיה, להולנד, לצרפת ולספרד, שם בשנים האחרונות המשחקים הללו כבר מזמן הפכו ללהיט. I think they would be excellent players because they are used to arms to the good guys, the bad guys. וכשהמציאות בישראל מספקת לא מעט מרדפים של שוטרים אחר גנבים, הטכנולוגיה רק מאפשרת לנו להתנסות בדמויות כמו בחיים האמיתיים. חשוב רק לזכור שבכל זאת מדובר רק במשחק.